אני שמחה להזמין את מירב יצחקי, נציגת הבוגרים. מירב, בוגרת מצטיינת, משמשת כיועצת לענייני הטבות עובדים בחברת תרופות אמריקאיות, ובהיותה סטודנטית שימשה נציגה נאמנה של המסלול. טוב, אני מתרגשת. זה הגיע. טוב, נתנו לי 3 עד 5 דקות, אתם יכולים להבין שזה יהיה קצת יותר, אבל ממש קצת. מכובדיי, דיקן הפקולטה מר יובל אלבשן, סגן הדיקן דוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקנית הסטודנטית דוקטור ריבי כהן, שהיו לי איתה ימים ודקות ושעות, סגל אקדמי, אנשי מינהל הסטודנטים, מיקי שהייתה שם לכל שאלה, בקשה או כיתור, יפעת, קרין, ג'ני, דורית, חיה, מרווה ועינת שליוו אותנו כל התואר, אנשי התחזוקה, השומרים, אנשי הניקיון, משפחות, אורחים יקרים, חבריי וחברותיי, הבוגרים והבוגרות, ערב טוב. נתבקשתי להביא בערב זה את דבר הבוגרים וחשבתי כיצד מסכמים 3.5 שנים אינטנסיביות כל כך, 8 חודשים לאחר סיום הבחינה האחרונה, ואצל חלקנו אף פחות מכך, ונראה כאילו כבר חלפו עידן ועידנים. מילותיה של דוקטור ריבי כהן ביום האוריינטציה נחרטו אצלנו לעד ומהדהדות בראשנו. חייכם עומדים להשתנות. על כל דבר תסתכלו אחרת מהיום. אתם עומדים ללמוד שפה חדשה, וכמה היא צדקה. כבר בסמסטר הראשון בקורס חוזים עם הדוקטור אלעד פינקלשטיין, כאן באולם הזה, הבנו שמאותו רגע נקרא כל מילה בחוזה, נסתכל אחרת על המשמעויות הנסתרות. במבוא לדיני עונשין עם הדוקטור ג'ודי ברודר, המדהימה. הבנו שכל מה שחשבנו שאנחנו יודעים על עולם הפלילים אינו עולה בקנה אחד עם המציאות, וגם אנשים נורמטיביים לחלוטין ברגע אחד של החלטה לא נכונה, ולעיתים בשל יסוד נפשי של רשלנות מצאו את עצמם מאחורי סורג ובריח. בקורס לדיני משפחה עם הפרופסור הרב יצחק כהן ועם עורכת דין ליאת מרקוביץ' שליוותה אותנו לאורך כל שנה א', למדנו גם הלכות זוגיות ושיש להביא לבן בת הזוג זר פרחים בכל יום שישי, אבל גם הבנו שידועים בציבור יכולים להיות גם הבן שלנו וחברתו שגרה תחת קורת גג ביתנו, מה שהביא אותנו למחשבות כאלו ואחרות. חזון הקריה האקדמית אונו להוות מודל לשינוי פני החברה בישראל מתוך שאיפה מתמדת ליצירת חברה משלבת, רב-תרבותית ומשגשגת, כאילו נכתב על המסלול שלנו. מעל 200 סטודנטים, שלצערי לא כולם נמצאים כאן היום, שמהווים פסיפס של החברה הישראלית כולה, וזה מה שהפך אותה לכל כך מעניינת. בני 20 פלוס ועד בני 70 פלוס, מכל קצוות הארץ, אילת עד קריית שמונה. יהודים, מוסלמים, נוצרים, חילונים, דתיים, להט"בים, חיילים, קצינים, שוטרים, אנשי שירות בתי הסוהר, פרמדיקים, אנשים בתחילת דרכם בעולם העבודה אל מול מנהלים בכירים ופנסיונרים שכבר עשו דבר או שניים בחייהם. אנחנו המסלול לאנשים עובדים, בעלי משפחות. היו לנו שמחות, חתונות ולידות, לצד גם אבל, אבל המסלול המיוחד שלנו ידע להכיל את כל אלו. לשמוח ולתמוך ללא כל הבדל, אדם באשר הוא אדם. ישראל היפה ומסר לכל אותם המליזים שבאים לפלג ולהסית. שעות פנאי המועטות שהיו לנו הוקדשו לקריאת פסקי דין, לכתיבת עבודות ללימוד לבחינות, וכן גם הכנת דפי A4 שכבר לא קיימים. כולנו צפינו בסדרות אלי מקביל, בוסטון ליגה, Law and Order, האישה הטובה וסוט, והבנו שלא הכל מתנהל כמו בסרטים, נדרשת עבודה קשה וקריאה מרובה, ולא ניתן לשלוף ראיות כדבר המכריע ברגע האמת. את כולנו ייחדה המחשבה שהם באו ללמוד משפטים, להשאיר את עולמם, להיות עורכי דין או משפטנים, להגשים חלום ישן. כאשר נשאל עורך הדין אלן דרשוביץ, מדוע הוא הלך ללמוד משפטים, הוא ענה, נולדתי להיות עורך דין, לא הייתה לי אפשרות להיות משהו אחר. הרב שלי בישיבה אמר שיש לי פה טוב, אבל אין לי ראש יהודי ואני יכול להיות רק רב קונסרבטיבי, לא עלינו. עליך לעשות שימוש בפה אך לא במוח. אז די ברור לנו שגם במשפטים נדרש ובעיקר להפעיל את המוח ולא רק את הפה. אין ספק שרכשנו כלים לחיים. במשפט חוקתי עם הדוקטור יעקב בן שמש למדנו להעריך את חוקי היסוד ולהילחם על זכויותינו, וכפי שאמר זאת הפרופסור אהרון ברק. כבוד האדם כערך חברתי, חוקתי וכזכות חוקתית.
יש להעלות את כבוד האדם למקומו הראוי כערך יסוד של החברה כולנו. חשיבותו של ערך זה בהיותו גורם מאחד ומגבש את בני החברה הישראלית על כל גווניה לבני חברה אחת אשר על דגלה חרות כבוד האדם. בהמשך למדנו משפט מנהלי ודיני תאגידים עם הדוקטור גדי רובין, דיני קניין עם הדוקטור עמל ג'בארין, דיני נזיקין עם פרופסור רון קליימן, ואיך אפשר ללא כל הדינים הפרוצדורליים, סדר דין אזרחי עם מלך המחשבות, עורך הדין מנשה כהן ועורך דין חנן מנדל, ודיני ראיות עם כבוד השופט גלעד נויטל שלימד אותנו מה צריך על מנת להוכיח עבירה, אך גם שצריך להיות בדיוק, אבל בדיוק ב8 בכיתה, וגם לא לאחר לדיון בבית המשפט. הרחבנו את ידיעותינו בנושא מיסוי עם דוקטור לאה פסרמן, ואיך ניתן לשכוח את סדר הדין הפלילי עם פרופסור גבריאל הלוי, שדקלם את כל החוקים בעל פה והזכיר לכולנו מדוע באנו ללמוד משפטים, או לחילופין למה נשארנו עד סמסטר א' בשנה ג'. תודה. בין לבין למדנו מהי האתיקה המקצועית הנדרשת מעורך הדין אסף גביזון, דיני עבודה עם דוקטור שלומית יניסקי רביד, משפט בינלאומי פרטי עם דוקטור אריאל צמח, והתעמקנו ברזי המשפט העברי עם דוקטור אבי גורמן. בתורת המשפט עם פרופסור יובל אלבשן למדנו על התיאוריות השונות, אך לא פחות מכך השווינו בין המשפט של פרנץ קפקא לנעשה באולמות בית המשפט של היום, והיה נראה כי במובנים רבים אין שינוי. לעורכת הדין אחינועם מרגלית שליוותה אותנו בקצוות התואר וגם שימשה כרכזת האקדמית והכותל לכל בקשתנו בשנה ג' תודה מיוחדת, וזו גם ההזדמנות לומר תודה לדוקטור אלעד פינקלשטיין על ליוויו האקדמי בשנים א' וב' ועל היותו קשוב כל כך, והכל עם החיוך המפורסם שלו. תודה רבה. את שנה ג' פתחנו עם הקורס במשפט בינלאומי עם פרופסור עמיחי כהן שמאוד קרוב לליבי. הקורס. בו למדנו מהי משמעות המדינה וארגונים בינלאומיים והתעמקנו בדיני הלחימה וזכויות אדם, המשפט הבינלאומי הפלילי ודרכי שלום ליישוב סכסוכים. בשיעור הראשון בדיני האיחוד האירופי חווינו ביחד עם דוקטור עומר שפירא את תהפוכות העולם שעתיים לאחר שהתקבלו תוצאות משאל העם בבריטניה לפרישה מהאיחוד, והכרנו לראשונה את מושג הברקזיט. את שנה ג' סיימנו עם דיני הקניין הרוחני עם דוקטור עופר טור סיני, ובסמסטר העשירי למדנו דיני גישור עם דוקטור אלעד אורג, ולמדנו לשכנע עם עורך דין צביקה יוגב. לפני שנים רבות שונתה מתכונת הלימודים בקריה, והוחלט שכל הסטודנטים ילמדו אשכולות על מנת להפוך את הלימודים למעשיים יותר, וזאת על מנת להכין את הסטודנטים לקראת ההתמחות. מדובר בפרויקט שקיבץ מרצים מהפרקטיקה, שופטים, עורכי דין מובילים בתחומם, שהפכו את הלימודים למרתקים וקצרה היריעה והזמן מלהזכיר את כולם, אבל המון תודה. רבים מאיתנו הצטרפו לקליניקות המשפטיות שתרמו ניסיון מעשי בנושאים שונים. חלקנו הצטרפו לסמינרים בחו"ל של המכון למחקר השוואתי, וכמובן שכולנו למדנו כיצד לייצג לקוח בעסקת רכישת דירה או לייצג נאשם בדיון על מעצר עד תום ההליכים, והכל כחלק מהסימולציות שהיינו המחזור הראשון שהשתתף בהם. זה נגמר עוד מעט. אז איך מסכמים 3 שנים? לימודי תואר בכל גיל הם דבר שניתן ומומלץ לעשותו, והחוויה נתונה כולה לבוחר, הסטודנט. למדנו נושאים חדשים רבים, התעמקנו ברזי המשפט הפלילי, האזרחי, הבינלאומי ומה לא. ראינו מהי דמוקרטיה במיטבה, והיינו חלק מהמהפכה שחוללה אגודת הסטודנטים הנוכחית, שהוכיחה מהו מראה של אגודה מתפקדת, ושוב זה הזמן להודות למסלול הנהדר שלנו שהצביע בעבודה. והיו אנשים שהגיעו גם מקריית שמונה לבחור. הבנו שבמכללה הזאת יש אג'נדה חברתית אמיתית ויש גם מרצים מעולים. שאפשר ללמוד תואר ולעבוד במשרה מלאה, לא אידיאלי אבל אפשרי. ושהרבה יותר כיף ביחד. וכן, היינו עושים הכל מההתחלה. ומילים אחרונות לסיום, ורגע לפני שאנחנו מקבלים את התעודות. נזכיר ונאמר שאף על פי שיש מי שרוצה לפגוע בחופש העיסוק ולצמצם את הצפת המקצוע, המכללות והקריה האקדמית אונו בפרט, מנגישה את הלימודים האקדמיים לכל אדם. אנחנו הבוגרים במקום בו אנו נמצאים עכשיו השגרירים הטובים ביותר. לא כולנו הולכים לעסוק במשפט ולהתמחות, אך בוודאות כולנו בעלי ידע נרחב יותר, וכך או כך אנחנו משנים את פני החברה בישראל. וממש משפט אחרון. לחבריי וחברותיי למסלול. הפכתם עבורי את הלימודים לתואר פשוט לחוויה מדהימה.
אז תודה לכם. תודה רבה מירב על הדברים היפים כל כך. לקראת ההכרזה על הסמכתכם לתואר, הבוגרים מתבקשים לעמוד. אני מבקש להזמין את פרופסור